תמיד. אני מתכבדת להזמין את יושב ראש קרן קיימת לישראל, מר אפי שטנצלר, לשאת דברים. בוקר טוב. בוקר טוב למפקד חטיבת הנחל, אלוף משנה יהודה פוקס. בוקר טוב לראש עיריית קריית שמונה, מר ניסי מלכה, לראש המועצה האזורית מבואות חרמון, בני מובחר, לראש המועצה האזורית גליל עליון, גיורא זלט. בוקר טוב למפקד הגדוד, מפקדי הפלוגות, ההורים השכולים, כאן שיושבים איתנו, ואחרונים חביבים, גדוד הסיור של חטיבת הנחל, קהל נכבד. אנחנו נמצאים עכשיו, הבוקר הזה, בפתחו של אירוע היסטורי. בפעם הראשונה בתולדות שביל ישראל צועדת יחידה צבאית אחת בשביל לכל אורכו וגומעת אותו במשך יומיים. 1,000 קילומטרים שחוצים את ישראל לכל אורכה, מדן ועד אילת. כראוי לאירוע היסטורי, המסע שלכם בשביל ישראל מתחיל במקום בעל המשמעות הרבה ביותר, ובמיוחד לחטיבת הנחל. אסון המסוקים המחריד זעזע לפני כ-17 שנה את כל המדינה. רוב הנספים באסון שהתרחש כאן, במשבצת שאנו נמצאים בה עכשיו, היו לוחמי חטיבת הנחל, לוחמים שיצאו להגן על מדינת ישראל במלחמת לבנון השנייה. רבים בישראל עוקבים אחרי המסע שלכם, ואני בטוח שהם מעריכים מאוד את העובדה שאתם פותחים את המסע במקום הזה. מיד תצאו לדרך. במסע הזה תוכלו להכיר את הלב הפועם של מדינת ישראל. תעברו ליד פרדס אשכוליות, תפגשו חקלאי שעובד בשדה, תנוחו בצל מתחת לעץ, ותשמעו, אני משוכנע, גם ציוצאי ציפורים. זאת הארץ שלנו. לאורך השביל, תפגשו גם את אנשי הקרן הקיימת לישראל, שיוצרים את הנוף של הארץ, וכאן נמצא גם מנהל מרחב צפון, הרחול. קחו לדוגמה את רכס הרי נפתלי. כאן, ממול, שביל ישראל עובר בהר הזה. קק"ל יערה אותו. פרצנו את הדרך שמטפסת ברכס, הדרך שבה עובר שביל ישראל. שיפצנו את עין רועי, מעיין ששימש בעבר את הבוקרים, ועכשיו מעניק מים גם לחיות הבר. הקמנו חניונים, מצפורים, והפכנו את המקום לאתר טיולים נהדר. או קחו לדוגמה את אתר עמק החולה. שם לפני קום המדינה רכשנו את אדמות העמק, ואחרי מלחמת העצמאות ניקזנו את הביצות והפכנו אותם לשדות שתראו כאן היום. יצרנו כאן אגמון החולה שלנו, אגם חדש שבו מוצאים מקלט עופות ובעלי חיים של עמק החולה. כך אנחנו עושים ברחבי ישראל כולה. יום יום אנחנו יוצאים לשטח, ונדמה לי שכולנו נסכים על כך, הפכנו יחד עם כולם את מדינת ישראל לארץ היפה ביותר בעולם. אני שמח שיש לכם יומיים כדי לראות את כל הנופים הללו ולנשום את ארץ ישראל עמוק לתוך הריאות. למבצע הנחל בשביל ישראל קדמו הכנות רבות. חטיבת הנחל, צה"ל והקרן הקיימת לישראל השקיעו בו משאבים רבים. אני רוצה להודות בראש ובראשונה למפקד חטיבת הנחל, לאלוף משנה יהודה פוקס, שבא עם הרעיון, לעובדי הקרן הקיימת, לראשי המועצות כאן בצפון ולכל אורך הדרך עד אילת, ולבוא ולומר לכם, לאנשי החטיבה ולצה"ל, אנחנו מצדיעים לכם, לכם הצועדים, דרך צלחה והרבה חוויות. בהצלחה.